ערב טוב לממשלת ישראל, שרת המשפטים. בשבוע שעבר יצא ממשרדי חוות דעת שמשמעותה היא חיסול ערוץ 20. אנחנו אוהבים אותך, באמת. מוכנים אפילו להחליק לך על הנימוס המופלג שהפגנת כלפי בית המשפט העליון ומול דינה זילבר. אנחנו גם יודעים שאת חתומה על הישג אחד או שניים, באמת באמת מעריכים. אבל יש עוד משהו שאת חתומה עליו, חוק ישראל היום. זוכרת? הצעת חוק שאת הגשת. על התאגיד נלחמת, באבו אבו נלחמת. את באמת רוצה שהמשרד שלך, משרד המשפטים, יסגור אותנו? זו המורשת? וערב טוב גם לך, אדוני ראש הממשלה. אין לי שום כוונה להפסיק ולהילחם במסע הצייד שלדעתי מתנהל כדי להפיל את ממשלת הימין. אני גם מוכן להמשיך לשלם את המחיר שאני משלם על המאבק. את הנקמנות, המוסרנות והטהרנות אני אשאיר לחבריו החדשים של אלדד יניב. אבל רבק, נלחמתם כעריות לסכל את חיסול ישראל היום. ומה איתנו? עז? זה לא שאנחנו מבקשים הרבה, רק שתסירו את הרגולציה הקומוניסטית שרודפת את הערוץ הקטן והנחמד שלנו בצורה חסרת תקדים וסלקטיבית, רק במטרה להביא לסגירתו. זה יכול להיות בחקיקה, בהחלטה, בכנסת, בממשלה, לא ממש משנה לנו. השנה היא 2017, והזמן של פיקוח ממשלתי על כלי תקשורת עבר כבר במאה הקודמת. ערוץ 20 הוא לא ערוץ ציבורי שחי על מאות מיליונים של משלמי מיסים. אנחנו ערוץ פרטי מכסף פרטי שנאבק בשוק אכזרי. אנחנו לא מבקשים תספורות כמו ערוץ 10 שלהם עזרתם. אנחנו לא מתחמקים מחובות, רק תנו לנו לעבוד. אנחנו רק רוצים להמשיך לעשות טלוויזיה ישראלית ופטריוטית. אדוני ראש הממשלה, הערב שוב התחייבת לשמור על ערוץ 20 חי. הגיע הזמן לעבור ממילים למעשים.